פרשת וירא תשע"ד. וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם ואזכור את בריתי. מה זה וגם? אני שמעתי וגם, מה זה וגם? זה כל מקום שכתוב בתורה וגם, זה בא לרבות משהו. אז כשהקדוש ברוך הוא אומר וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, על מי הוא מתכוון וגם? גם מי? מי גם שמע? אה? יוסף בן נון, אני אשראל. גם שלום, גם הוא שמע. אני לא רואה אף אחד, לידו מהרון. אף פעם לא חשבתם על זה, אה? אתם שומעים? זה מסופר פעם על החתם סופר, לפני שנזכיר לכם את הדבר הזה, מסופר על החתם סופר. שפעם אחד מגדולי הסוחרים נכנס אליו ובקש ממנו, אומר, כבוד הרב, המצב שלי, אתה יודע, כמו שאתה יודע, כבוד הרב, אני סוחר גדול, לאחרונה כל העסקים שלי ממש ככה למטה למטה. אני באתי לבקש מהרב, אולי כבודו יכול לתת לי איזה ברכה כדי שעזרת השם אני אצא מן המצר הזה, שהעסקים שלי יחזרו חזרה את מה שהיו. אמר לו הרב, ידוע לי שהמצב שלך קשה, באמת ידוע לי, אבל גם אני יודע שהאח שלך עני ואביון ואתה לא תומך בו. אמר לו כבוד הרב, אני לא יכול לתמוך בעצמי, איך אני אתמוך בו? אני יכול רק להבטיח לך כבוד הרב, אם מסתדר המצב, אני אתן לו לתמוך בו כמו שצריך. אומר לו החתם סופר, תראה הקדוש ברוך הוא אומר, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל אשר מעבידים אותם, מה זה וגם? הוא שואל את השאלה מה זה וגם, חוץ ממני מה קרה? אומר החתם סופר, תשמעו חידוש, בשעה שבני ישראל נאנקו ונאנחו תחת עול מצרים, גם ברגעים האלה הכי קשים, כל יהודי שמע את אנחת אחיו, כל יהודי שמע את נאקת אחיו. למרות כל השעבוד, למרות כל הסבל, עדיין הוא איתה אוזן לאח שלו, שמע את הסבל של האח שלו, הוא השתדל להקל מעל האח שלו, תמיד גם כן, ובזכות השמיעה הזאת, שהם שמעו אחד את השני, אמר הקדוש ברוך הוא, וגם אני שמעתי. בזכות שאתם שמעתם אחד את השני, סבלתם את הסבל של השני, שמעתם את הנחת השני, אז גם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, אבל אני יכול להציל. מה אזכור את בריתי? מה אשמע? אם אתה בודד, זאב בודד, לא חושב על הצורות שלך, רק אתה, רק אתה, ואין מישהו אחר. אתה אומר מה עובד בוכה, אתה אומר, אה, משהו בוכה זה לא ככה. מה אכפת לך? לא אכפת לך. דע לך, כלל ברזל אומר החתם סופר, אם תעזור לאחרים, אם תשמע את האחרים, הקדוש ברוך הוא יושיע אותך. אם אתה רוצה להיוושע בעצמך, אתה רוצה זה, תשמע, תעזור לאחרים. אפילו אם אתה לא יכול לעזור, רק תשמע אותם. ברגע שאתה שומע אותם, הקדוש ברוך הוא יוציא אותך מכל צרה. וזה הכוונה בפסוק, וגם אני שמעתי את נאקת בני ישראל, אשר מצרים מעבידים אותם, והאזכורת בהם. אז למדנו עכשיו כלל, בשביל להיוושע, בשביל להינצל מן הצרות, חייבים לתת אוזן לשני. אם תשמע,
تنزل. يفه دبر דבר מספר שם. בהמשך הפסוק כתוב, הוא אהרון ומשה. אומר המדרש רבה, כי משה ואהרון היו שקולים, ממש שקולים. אהרון, הוא אהרון ומשה, ממש שקולים היו. שואל החוזה בלובלין, אבל אני לא מבין, האם ייתכן בעולם, ששני אנשים יהיו שקולים באותו צדקות? יכול להיות? מספיק זה עזה עשה כחות השערה, בעולם האמת זה נצח נצחים. איך אפשר לבוא להגיד שקולים היו? איך אפשר? איך אפשר לבוא להגיד שקולים היו? אומר החוזה בלובלין, רבותיי, כתוב הגמרא במסכת חולין, אומרת כך, גדול מה שנאמר במשה ואהרון יותר מאברהם אבינו. למה? אצל אברהם אבינו כתוב, ואנוכי עפר ואפר. ואצל משה ואהרון כתוב, ואנחנו מה? אומרים חז"ל, אברהם אבינו, כשהוא אמר, אנוכי עפר ואפר, עפר זה משהו. אפר זה משהו. אבל אהרון ומשה אמרו, אנחנו מה? מה פירוש מה? כלום. אומר החוזה מלובלין, באמת ככה, אם אדם חושב את עצמו למשהו, לעולם לא יהיה שקול, הוא והחבר שלו. לעולם לא יכולים להיות שקולים. אפילו תהיה עבר, תהיה אתה אפר, לעולם לא תהיו שקולים. כי אתה משהו, זה משהו לעולם אי אפשר להיות שקולים. אבל כשאומרים ואנחנו מה? כלום? כלום! זה אמס אמס, זה מקום באמת להיות שקולים ממש. שוויון. שוויון. כשאנחנו כלום? שווה. מה עם תאומים? אז זה מליצה? זה הכי טוב, זה כלום. עכשיו אני שואל אותך, זה מליצה? שקולים היו? האמת שקולים היו. כי שניהם אמרו, כלום. אנחנו כלום. אם כלום, אז זה בסדר. אז זה לא שקולים היו. משה ואהרון, שמואל? בקור השמו. מה? גם הוא באותו מצב. באותו מצב. הוא היה ענווה גם כן, הוא אומר כלום. כמו שאמרנו, שמואל הוא כלום. תקשיבו, כשהוא ידם כלום, כשבן אדם כלום, שני אנשים אומרים על עצמם שאנחנו כלום, אז זה באמת ממש אפשר להיות שקולים. נמצאנו למדים, כשהאדם הוא במידת הענווה, כשלא מרגיש את עצמו כלום, אז באמת זה הוא אהרון ומשה. ברור? אז למה הקדמתי לכם שתי הקדמות. הקדמה אחת, הראשונה, אם אני רוצה לעזור לבן אדם, אם אני רוצה לעזור לעצמי, אני צריך לשמוע את השני. אם שמעתי את השני, יש סיכוי גדול שאני אבשע. דבר שני, המידת הענווה, אם אתה משהו, ואתה מחשיב את עצמך משהו, לעולם אתה לא תהיה שקול כמו החבר שלך. כשאתה רוצה להיות שקול כמו זה, אם אתה תהיה, אנחנו מה? אהרון ומשה, כשאנחנו מה? כלום, באמת יהיו שווים. עד כאן. ההקדמה. אתם יודעים, בפרשה הקודמת אנחנו למדנו איך שהקדוש ברוך הוא מנסה לשכנע את משה רבנו שיקח את המשימה ההיסטורית, שילך ויהיה מנהיג של העם היהודי. כמה ניסה לשכנע אותו? התחיל לבוא להגיד לו, אני לא ראוי, לא מתאים, שלח נביא תשלח.
עזוב אותי, הנה אח שלי גר שמה, פרטם כל החיים שמה. אני בכלל לא גר שמה בכלל. אני כבר 60 שנה, אני כבר לא נמצא במצרים. הוא כל ימי חייו נמצא שם. אז אולי תגיד אתה, לא, אהרון. הקדוש ברוך הוא משכנע אותו. לא, אתה רק הכי מתאים. אם אין אתה גואלה, אין אחר גואלה. איזה ענבה, איזה ענבה של מנהיג שאומר אני לא מתאים בכלל. הוא הולך ומציע את ההנהגה, לא כמו היום בבחירות כל אחד אומר אני המתאים, אתה לא המתאים. כשהוא רוצה לבן אדם רוצה לבוא להגיד, אבל הוא לא המתאים, אני המתאים. אצל משה רבנו זה בדיוק יאהבו. הוא אומר, אני לא מתאים, הוא המתאים. תארו לכם שהיה לנו בחירות כאלה. תארו לכם שהיה בחירות כאלה. חבר'ה, אל תבחרו בי. בכלל אני לא מתאים. תבחרו בו. זה היה אצל משה רבנו. בואו תראו מה היה אצל פרעו. פרעו? זה בדיוק מידת ההפך, מידת הגאווה. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. רק אני. אני שולט על הטבע. אני שבראתי את עצמי. הוא אומר, לי יורי ואני עשיתי לי. אני בראתי את עצמי. אני ואני ואני. כלומר, יש לנו פרעו, בעל גאווה, ויש לנו להבדיל בין התמל הטהור את משה כמנהיג הכי ענבה, מידת הענבה. ועכשיו, כשאנחנו קוראים את הפרשה, ואנחנו קוראים בדיוק מה שהיה משה רבנו, ואנחנו רואים שלכל אורך הדרך אני לא מתאים, אני לא מתאים, אני לא מתאים. השאלה נשאלת על משה רבנו. משה, זה לא בן אדם בן תמותה שבא מחמיא לך. זה הקדוש ברוך הוא חוקר ליבות וכליות. הוא יודע בדיוק מה אתה חושב. הוא יודע בדיוק מה אתה חושב על השני ואיך אתה מסתדר עם השני. ואיך תסתדר עם הלאה עם השני. האם גם כן, האם כל מה שאתה אומר מה שיהיה, או אתה מבטיח, האם אתה תוכל לעמוד בהבטחות שלך? הקדוש ברוך הוא חוקר ליבות וכליות. השאלה היא, איך משה רבנו, ששומע זאת מבור העולם, לא בן אדם, איך הוא מצליח להישאר ענה? אני אגיד לכם את האמת, אני הייתי נבוך מהתשובה. אני, ראיתם, הייתם שמעתם אותי כזה אלים שואל את השאלה, אה? אני הייתי נבוך מהתשובה. תשובה מאוד פשוטה. אומרים חז"ל, אומרים חז"ל, התשובה שמשה רבנו אומר, אני יודע בדיוק מה המעלה שלי. אני יודע שאני המנהיג, ואני יודע לעוד להנהיג. יש רבנו לא טיפש. רגע, חבר'ה. הוא יודע בדיוק מה מעלתו. דעו לכם, ענב שלא יודע מה מעלתו הוא טיפש. אם אדם ענב לא יודע שהוא תלמיד חכם, אז הוא עם הארץ. ומשה רבנו יודע שאכן מה מעלתו ומה כושר מנהיגותו. הוא יודע שאכן תבועות בו אכן המעלות האלה שהוא יכול להמסס להניג את העם. אלא מה? אמר ריבונו של עולם, ההנהגה הזאת שאתה נטעת בי, זה לא שלי! אני לא יצרתי את זה!
זה אתה נתת לי. כשם שנתת לי, תן את זה לשלום. ותאמין לי שהוא היה יותר טוב ממני. זה הכוונה, מה שמשה רבנו אומר. משה רבנו, הוא לא מתגאה על מה שיש לו, כי הוא מבין שמה שיש לו זה לא שלו. ואם זה לא שלו, מה אני יכול להתגאות על המרצדס של השכן שלי? מה שיש בי זה לא שלי. מה יש לי להתגאות? שואלים איך הוא מחזיק מעמד בענבה שלו, בורא עולם, חוקר ליבות וכליות, אומר לו, אתה הכי מתאים. אומר לו, כן, נכון. בורא עולם, אני כן הכי מתאים, נכון, רגע זה מתאים. אבל מה שאני מתאים זה בגלל שאתה נתת לי. אומר בראש עולם, תן את זה לארון אחי, הוא יהיה יותר טוב ממני. אבל אתה, אם כן, למדנו שלב שלישי, שיש לכל אחד מאיתנו, תדעו לכם שהספר, כל הספרים, כל מה שאנחנו לומדים, וכל שנה אנחנו חוזרים על אותו סיפור, תדעו לכם, זה לא ספר היסטוריה. כי אם זה ספר היה היסטורי, אז זה הספר ההיסטורי הכי גרוע שיכול להיות. אם כן, אז מה אנחנו לומדים? אומרים חז"ל, תדעו לכם, מה שאנחנו לומדים היום, צריכים לדעת שכל אחד מאיתנו, יש בו מן הצד של הפרעה, ויש בו צד מן משה רבנו. כל אחד מאיתנו, יש בו צד ענווה וצנוע, מצד כמו משה רבנו, ויש בו גם, בצד השני, הגאוותן והיהיר, גם כאילו ויכול מצד פרעון. במילים אחרות, יש לכל אחד פרעון, ויש כל אחד יש לו בושון. השאלה היא, מוריי ורבותיי, השאלה היא, למי אנחנו נותנים יותר משקל? מי מנצח במערכה הזו? למי אנחנו מקשיבים? זו השאלה. אז התשובה היא כזאת. מי שמחפש להתמודד עם התכונות של הגאווה, יכול ללכת ללמוד את זה משה רבנו. יש לו בית ספר, אבל בית ספר ערמה, שאכן יבוא ילמד אותו. יסוד אחד, שמה שיש לך אין לך, זה לא שלך. ואין שכל שתבוא תתגאה על דבר שלא שלך. וזה תלמד ממשה רבנו. ועושים תחרות יופי. משוגעים. מה, אתה יצרת את זה? אתה עשית את זה? מאיפה הבאת את זה? קנית את זה מהמכולת? נתת את זה בגינה? גם כשאתה נותן מהגינה זה שלך? כלום לא שלך. על מה אתה מתגאה? על מה אתה אומר? אני חשבתי, נוסר, על מי? אין לך מזה כלום. שום דבר לא שלך. אתה לא שלך. גם מה שעליך זה לא שלך. זה הבית ספר שצריכים ללמוד אצל משה רבנו. הוא בא מלמד אותנו נכון להיום גם כן. אבל אוי אוי אוי, אם בא בן אדם מתנהג כמו מאמץ את השיטה של פרעון. כל דבר, אתה יודע, אנשים בעלי גאווה. אני, ורק אני, רק אני יכול לעשות, ורק אני מצליח, ואני הצלתי, ואני אמרתי, ואני, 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 אפשר להקים ממנו. אומרים חז"ל, תדעו לכם, חז"ל מלמדים אותנו שהשורש לכל המידות הטובות זה מידת הענווה. וזה בדיוק מה שהיה עם משה רבנו. משה רבנו איך זכה לכל המידות הטובות? זכה לכל המידות הטובות בגלל
שורש למידה טובה זה הענבה. אבל לבהמה הזה נקרא פרעו, שהיה לו מידות רעות, השורש למידות הרעות זה היה הגאווה. תדעו לכם, הגאווה, אם אתם רואים בן אדם כעסן, כועס, שורש של הכעס זה הגאווה. אם אתם רואים בן אדם עצוב, למה אתה עצוב? השורש שלו זה הגאווה. אדם בודד, בדידות, רוצה להתעבר מחברה, זה גאוותן. אדם בעל אגואיזם, אנוכי, בעל גאווה. תראו לכם שמידת הגאווה היא שורש לכל המידות הרעות. אל תבוא תגיד עצבנו אותי, הרגיזו אותי, תגיד אני בעל גאווה, בגלל זה אני עצבני, זה האמת, אין משהו אחר, זה מה מלמדים אותנו, כי כל מה שיש לך זה לא שלך, על מה אתה מתגאה? על מה אתה מתגאה? אין לך בכלום בשלך, לך תתגאה על הבילה שיש לשכן שלך. אני שואל, באמת, עסק, אז אנחנו נחשוב, אנחנו נקים לעצמנו. איך שאנחנו מסוגלים להתגאות על דבר, עושים ומכנסים בנו, מחדירים בנו, מחדירים בנו, משוטפים לנו את המוח יום ולילה, יום ולילה. כל מיני תחרויות זמר למיניהם, כל מיני תחרויות טריצה למיניהם, כל מיני... והכי, הכי, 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 הכי מה שקורה, אדם שיודע לרוץ, הוא אדם יודע לסחוק, כן? יודע לסחוק, הוא נהפך להיות גם כן פסיכולוג שלך. אתה יכול לשבת לדבר איתו, לשוחח איתו, להתייעץ איתו על כל דבר. או אתה יכול לשוחח איתו על חיי זוגיות בינך לבין אשתך, אתה יודע את זה? למה הוא אלוף? בשחייה? מה קשור לדגים לבין האישה? מה קשור? שוגעים! די, נגמר העולם! נגמר העולם, חבר'ה! אדם ישב בתוך חדר סגור, לא רוצה להגיד אפילו את השם של התוכנית, הוא כבר נהפך להיות יועץ! כן, יועץ, הוא נהפך להיות יועץ! זה כוכב שלא נולד! זה משהו מדהים! זה משהו מדהים! מי נתן לך את המטרים? מי נתן לך את הכל? מי? לא, מה אתה מתגיע על דבר שמשהו? לא שאני אומר לך? אז נתנו לך מתנה. אז נתנו לך מתנה. הקדוש ברוך הוא כבר הראה. נתתי מתנה, התגאית בה, תוך כדי בה הוא לקח אותה. תוך כדי. כן, כן, לא רוצה להזכיר שמות. אבל תוך כדי, לקח. אומרים חז"ל, לרוב, זה ממש בושה מה שאני אומר להגיד עכשיו, האדם נוטה להגביה את עצמו ולהנמיך את האחר. בושת חסד פנינו. אומר החפץ חיים, אומר החפץ חיים, תהיו כמו ילדים קטנים, תהיו כמו שכל של ילד בגיל ארבע. למה? כשאני מדבר על ילדים בגיל ארבע שרוצים לעשות מי גבוה יותר אחד מהשני, אז הם עומדים אחד לשני, אז כל אחד מגביה את עצמו להראות שיותר גבוה. כל אחד מנסה ככה לבוא להגיד יותר גבוה, אז הם מגביהים את עצמם. אבל אתה שכבר תחת ים, כבר בגיל 50, 60, 70, 80, יודע מה, בשביל שאתה רוצה להגביה את עצמך, אתה משפיל את השני? איי, איי, איי. מה אתה רוצה? להראות שאתה... כולם נקום לך? אז בגלל זה אתה מחריב את השני? מה אתה רוצה? להיבנות על חורבן השני? בוא נדבר, בוא נקרא לכלה בשמה. מה הבעיה? ונקרא לילד בשמו. מה אתה רוצה? להחרים אותו בשביל שאתה שיגידו אין כמוך? ומי ידמה לך ומי ישווה לך? הרי זה בושה. תראו לכם, זה כלל ברזל, הקדוש ברוך הוא
הוא הבטיח. וחז"ל אמרו, מי שחושב להיבנות על חורבן השני, לא יצליח, לא יקום ולא יהיה. אז מה תעשו? בכוח לא ילך. נראה כמצליח, אבל סופו ייפול. נראה כאילו כבשת אברסט. לא, אבל סופו ייפול. אומרים חז"ל, הרומה רוצה לרומם את עצמו? שיבנה לו גבעה, תתעלה, תגביה את עצמך, תנסה להודיע בדיוק מה, אבל אל תעבור בור לחבר שלך. אל יעבור בור לחברו. אומרים חז"ל, הרצון להרגיש את עצמנו יותר טוב מהאחרים, זה השורש הקלקול שלנו, אבל מכאן גם שורש התיקון שלנו. למה ללכת ככה? למה ללכת עקום? התנא בפרקי אבות אומר, איזה הוא מכובד? מי זה המכובד? שמשפיל את השני או מכבד את השני? אז אם אתה תכבד את הבריות, אתה תהיה מכובד. זה הדרך, זה המסלול. אבל אם אתה חושב להיבנות על חורבן השני, תצליח? לא יצליח, אין דבר כזה. בעולם זה לא ילך. בגלל זה אתם רואים את המצב של האומה שלנו בצורה הזו. שואלים איך זה קורה, איך זה קורה, איך זה קורה? זה המצב. אומרים חז"ל, כל אחד מאיתנו, תקשיבו טוב, כל אחד מאיתנו יעיד, יכול להעיד, שאם אתה נמצא בסביבה, אתה נמצא בסביבה של אדם בעל גאווה, זה מצב לא נוח. קשה מאוד להיות בסביבתו. קשה מאוד. קשה להתארח אצלו בבית, זה נכון? וואי. נכון, קשה, כנראה בעל גאווה. זה, בעל גאווה, אתה יכול לתארח אצלו בבית, אתה יכול להיות בחברתו, אתה יכול לשבת בידו, אי אפשר. זה לא נוח. הקדוש ברוך הוא אומר עליהם, אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. אז אם הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו אומר שאין אני והוא יכולים לדור באחד, אם הוא לא יכול לדור, מי אני? אגיד לכם את הדבר יותר עמוק. אדם בעל גאווה, הוא כל כך ממלא את עצמו, אי אפשר להכניס מציאות אחרת בסביבו. אמת? כי הכל אני. אם אי אפשר להכניס מציאות אחרת, גם אלוקות לא תיכנס פנימה. ואם אלוקות לא נכנסת גם פנימה, אז מה נשאר לו? אז הוא נתון מאלוקות. טוב, מה נעשה? תשמעו, אנחנו במצב קשה. אז הקדוש ברוך הוא הוריד בני אדם לכאן. מצד אחד, אנחנו בנויים בצורה הזאת, יש בינינו. לנו יש בינינו, אמרנו בנויים קצת מפרעום, קצת ממושון, נכון? כל אחד יש בו תבוע בו. השאלה היא לאן אנחנו מושכים? וצריכים להתעורר לאן אנחנו מושכים. אומרים חז"ל, דע לך שהקדוש ברוך הוא, בשביל שהוא יודע מה המצב שלך, הוא שלח מתנות נפלאות. מתנות נפלאות. אני בהתחלה כשראיתי מתנות נפלאות, אמרתי מה מעניין, מעניין אותי מה קרה, איזה מתנות הקדוש שלנו. מה זה המתנות הנפלאות? הוא שלח לנו מתנות נפלאות כדי לסייע לנו להתגבר על התכונות של הגאווה.
איך? אז הוא נתן לנו דוגמת הביזיונות. ביזיונות? אומרים חזל, מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נתן. מה זה, מתנה טובה? נתן לנו את הפשלות, את הכישלונות. נכשלתי, לא הצלחתי. מה זה בא ללמד אותי? אומרים חזל, אשרי אדם, אשרי אדם, שאכן באמת רואה בכל המתנות האלה כמתנות נפלאות, בכל הדברים הלא נעימים, כי הזדמנות להתבונן על עצמו, ולכן באמת לחשוב על עצמו האמת, ולא להגן על כבודו האבוד. אל תנסה להגן ולעגן את כבודך האבוד. אתה צריך לדעת בדיוק. יש לך זמן למחשבה שמה שיש לך זה לא שלך. מה אתה רוצה? אתה יודע למה נפגעת? כי חשבת זה שלך. אני לא ראיתי שמישהו בכה על השכן של השני, או השכן שלו, שלא הצליח לקנות אשר. אנחנו לא התעניין. באים אנשים, אפילו באים פה אנשים, מבקשים תרומות, אין לי לשלם חשמל. אתה מדבר על הנרקומנים. אין לי לשלם חשמל. אנחנו לא מזילים דמעה. אבל כשאני מחש ושלום שאני לא אוכל לשלם חשמל, אני אתחיל לבכות על עצמי, כן. כשאני מרגיש שזה שלי, אני אתחיל לדאוג. כשאני מרגיש שזה לא שלי, אז אני לא אתחיל לדאוג. כך האדם, שאם הוא ירגיש שכל מה שיש לו זה לא שלו, זה שלו, הוא לא יהיה מודע, הוא לא יהיה מוטרד. ואם שאלנו שאלה על משה רבנו, זה התשובה. הוא ירגיש כל מה שיש לו זה שלו. אתה נתת לי, ואין לך לגעת בסוף זה מישהו אחר. אין שום הבדל. אני אשמח? אני אשמח גם הוא על שמו, מה זה משנה אם אתה שם את זה עליי, עליו, זה משנה. מי זה אני? אין אני. אין אני. ואם אין אני, אוי אוי אוי. דעו לכם. מספרים על רבי זושה מנפולי. רבי זושה, הוא היה צריך פעם למסור איזה שיעור בעיירה, הזמינו אותו למסור איזה שיעור באיזה מקום. הוא נוסע ברכבת. נוסע ברכבת, וכל החסידים, ככה הוא רואה אותם לפני שהרכבת עוצרת, הוא ראה את כל החסידים, כל האנשים, כולם באו ככה לקבל את פניו. הוא מסתכל עליהם, מיד יצא מאיזה דלת צדדית, וברח לאיזשהו מקום. מחפשים אותו, מחפשים, מחפשים אותו, פתאום רואים אותו, נעמד ליד איזה מראה, ככה, נעמד איזה מראה, והיה אומר ככה, אתה גדול, אה? אתה צדיק, אתה נבלה, אתה הרב הכי גדול באזור, צוחק על עצמו מול המראה. באו התלמידים שלו, רואים אותו, עומד מול המראה, מה קרה לך? נזמין לך איזה רופא, נזמין? אומר להם רבי זושה, כשהייתי ברקרון ברכבת וראיתי את האנשים מכולכם, אתם עומדים מחכים, אמרתי, יום, זה בטח מה שבו יגידו לי, כבוד הרב, אין כמוך, חכנו לך, זה, בלב, ככה התגאל. אמרתי, נעשה שעורי בית. הלכתי למראה, ראיתי בדיוק מי אני, בדיוק, אבל בדיוק, אין משהו אחר, לא דומה לי, התגלגלתי מצחוק. עכשיו שאני אבוא אליכם, אתם יכולים להגידו מה שאתם רוצים. סופר על אליהו הנביא, שהוא סתובב מישהו. כשהולכים איתו ביחד, ראו, בחילם כבודכם, היו ראו איזה נבלה. ואז זה שהיה עם אליהו, סתם את האף,
ועבר, ואליהו הנביא הולך, הכל בסדר. אחר כך בעבר איזה בן אדם, עבר בן אדם, אליהו הנביא, היה לו ג'מבוטי על הפנים שלו, כן? והיה בן אדם, אומר, אליהו הנביא סתם את האב שלו, וזה ממשיך. אמר לו, אלה, אני לא מבין, עבר מאז נבלה, אתה נושם לרווחה. עבר מאז בן אדם הזה, סתמת את האב. למה זה ככה? אומר לו אליהו הנביא, זה בעל גאווה. הוא בעל גאווה יותר מסריח מנבלה. נכון. אבל אין כאן גוזמה אפילו, קחו את השערה. זה מבהיל מה שאני אומר. אני אומר, זה מה שכתוב, לא אני אומר כלום. אבותיי, אני אגיד לכם עוד קצת מהדבר, עוד דבר אחד מבהיל. באמת מבהיל. אדם שהוא בעל גאווה, זה ירדוף אותו גם לאחר 120. זה לא יניח לו, אל תחשבו שאיזשהו שלב זה נגמר. יש זקנים שהם בלתי נסבלים. גם על הילדים שלהם הם לא נסבלים. תסתכלו מה הולך בבתים. הולכים מביאים להם גויים, גויות. בדאגה ככה זה, בסדר, כן. לא יכולים לסבול אותם. הם ישלמו כל הון שבעולם. אבא, תסתדר איתו, נעשה לך מצלמות, נעשה לך הכל. שלא ירביצו לך, שם ירחם, שלא יקעו אותך, ואם יקעו אותך אנחנו נלך למשטרה, נתלונן. אבל זה לא מתוך כבוד. לא ראיתי שעשו את זה לרב שך. לא ראיתי שעשו את זה לרב גושנוביץ. לא ראיתי שעשו את זה לכל צדיקי העולם. כי כשאדם בעל גאווה זה ירדוף אותו עד... גם אחרי 120, גם בעולם האמת זה ירדוף אותו. וכשלא יכולים לנוח במחיצתו, הילדים שלו לא יסבלו אותו, מה דייהים? אפילו על אין שם אתה לא מקבל. מה שעכשיו מפחדים מאיתנו בגלל שאנחנו בעלי זרוע. מפחדים שאנחנו מתעצבן עליהם. לא נעשה אותם בין ממשיכים. לא נעשה אותם זה. זה מפחדים. בואו נרוקן אותם מהירושות, אם נשאר ירושות. זה מה שקורה. אבל תשמעו טוב מה שאומר אחד מגדולי הדור. אחד מגדולי הדור ששכב על ערש דווי והתכונן לרגע הפרידה. תקשיבו טוב חבר'ה, מה אני מדבר? ואז כשהגיע הרגע, באו התלמידים שלו והסתובבו סביבו. יודעים לקרות ויהי נועם, קוראים איתו ויהי נועם, זה. והוא כבר גם מתכונן צלול, הוא צלול. הוא מרגיש שהוא הולך למסור להיפרד מן העולם. אחרי שגמרו שמע ישראל, וגמרו את התחנון, וגמרו את הבידוי, וגמרו את הכל, עוד לא הייתי, עוד לא מת. אחד התלמידים, לשאול, כבוד הרב, מה הרב מרגיש עכשיו? ילמדנו רבנו. מה הרב מרגיש עכשיו? לפני רגע, לפני פרידתו. תשמעו אותו מה הוא אמר. הוא אומר, ברגע זה אני מרגיש קול יוצא לי מתוכי שאומר לי, תתפלל חזק, מעומקא דליבא, כמת את המצח, סגור את העיניים. כדי שהתלמידים שלך יגידו, וואו, איזה רב יש לנו. ראיתם? יצא לסערה עובד שעות נוספות. עד לאיפה הוא מזה מגיע? שעות נוספות. זה גוש, אין לו למות. גם שם הוא דומה. תעזור אותי, תלך לעזאזל. מה? גמר, גמר. שחרר. שחרר. תלך לעזה. מה אתה בא אליי עכשיו גם ברגעים האלה? הוא אומר, זה הרגעים הכי טובים. כשאדם בא על גאווה, זה ירדוף אותו על הדגל. אם חשבנו ששמענו כאן, עכשיו תשמעו עוד דבר יותר גרוע.
אומר יסוד לכל החיים. אתם יודעים שהקדוש ברוך הוא אמר שרצה להכות את היאור, הוא אומר למשה אמור אל אהרון. למה אמור אל אהרון להכות את היאור? למה? אם היה בסביל המים, הוא צאו. להכיר טובה, יפה מאוד. להכיר טובה למי? ולמה הוא אמר אמור אל אהרון על הכינים, על העפר, למה? הגרת הטוב. עכשיו תגיד לי את האמת, אבל תגיד את האמת. אני נותן עכשיו גם אמר הבעיה. הוא נפגע? למה אתה נפגע? כלום. לא מרגיש. לא מרגיש. אז מה אחרת הזה? למה אמרתי? אם אתה עושה את זה עכשיו לעץ, מי ימנע ממך לעשות את זה לי? אני שואל אותך על האמת עכשיו בינינו, אז אף אחד לא שומע. אף אחד לא שומע! פעם ראית עץ מתבייש? ראית פעם מים? לא עלבתי. בחורף. שנינו אותו דבר, נכון? בצבע כן. לא, דרך, דיור ציני, נו. לא העיקר להפריח סיסמאות. נו, תגידו, בחייכם, נו, אתם לא לומדים את זה 50 שנה כבר. פתאום זה, ככה פתאום רוצים דרשות. כן, עוד רדרשה. תראה, הוא לא כבוי טובה? בסדר, עם כל הכבוד, על מי כבוי טובה? תהיה גבר לא כבוי טובה, על החבר שלך, זה כן! על עצים, על אבנים, מה אתה רוצה? ועוד, אמור אל אהרון, הקדוש הוא שותף לזה! אמור אל אהרון! מה שמה משה רבנו לא רוצה? אתה לא רוצה, אני מסכים איתך, אני מסכים איתך! אני מסכים איתך, אתה יודע מה יש לי, מה עושים, מה עושים? אמור להרון. חבר'ה, תהיו רציניים. יש תשובה, הרב יש. מה התשובה? קראו לי לסבלם. הרב אפרים, הרב אפרים. הרב אפרים, כן, מחר. ללמד את עצמו. ללמד את עצמו. שמה? הוא אומר, קל וחומר, אם אני זה, עושה הכרת אותו, זה לאחרים ועשה אותו. איך, אבל איך זה? מה, מכניס את עצמו. לתקן את כל הטבעיות שלו. תמידות, למד את עצמו. אתה הבנת מה הוא רוצה. אני אסביר מה שהוא אומר. הרב אפרים. אומרים חזל, תקשיבו טוב. יסוד גדול לכל החיים. יסוד גדול ומקיף בכוחות הנפש של האדם. תדעו לכם, כל מידות הנפש מושפעות ונפעלות על ידי הרגש. עוד פעם, כל מידות הנפש מושפעות ונפעלות על ידי הרגש. לא רק על ידי השכל, גם על ידי הרגש. אם אנחנו לא מכירים טובה לדומם שנהננו ממנו, וכל שכן אם אנחנו מבזים אותו, לא שהאבן מתביישת, לא שהמים מתביישים, הנפש שלנו נפגעת, הרגש שלנו נפגע. אתה נפגע! אם פעם היה לי רגש ועכשיו אני, על ידי שהכיתי את האבן,
איבדתי את הרגש שלי. לא שלו. כי לאבנים אין רגשות. למים אין ביזיונות, אין דברים כאלה. אל תחשבו, זה טעות לחשוב ככה. אבל אם ברגש, לא בשכל, רק ברגש, המים הזה עשו לי טובה. ועכשיו אני כמו כפוי טובה כלפיהם, אז בעצם פגעתי ברגשות שלי. ואתם יודעים שבעל חסד, אם אין לו רגש, הוא לא יכול לעשות בעל חסד. הוא לא יכול להיות בעל חסד. הוא לא יכול להיות בעל חסד. למה? כי אדם בעל, שהוא נגיד עכשיו אנחנו רואים בן אדם, אדם בעל שהוא בעל גם סקנבה, תשמעו, אני יש לי 10 ילדים, זה ככה, תרחמו עליי. הרגש מיד עובד מיד אני נותן, אני לא עושה עליו תחקיר. ואם הרגש שלי נפגע, אני לא ארחם עליו. אומרים חז"ל, תקשיבו טוב, יסוד לכל החיים. אם הרגש שלך נפגע, כלומר זה פוגע במידת הכרת הטוב שלך. וידעו לכם, הכרת הטוב זה יסוד לכל התורה כולה. משה רבנו, תקשיבו טוב, משה רבנו, בשביל שיהיה משה רבנו, הכלי שלו להיות משה רבנו זה הכרת הטוב. ואם חס ושלום, על ידי כל פעולה כלשהי, ולו נגד דומים, ולו נגד מים, יכול מאיזשהו כוחות השערה לפגוע ברגש שלו, שיכול לשבש את המידה הזו של הכרת הטוב, לא שווה לו הכל. והקדוש ברוך הוא הסכים על ידו. הקדוש ברוך הוא הסכים על ידו. אמר לו, אמור אל אהרון, נכון, אתה לא יכול לעשות את הדבר הזה. זה יפגע לך בעבודת השם. אתה כבר לא תהיה משה רבנו. אתה תהיה משהו אחר לגמרי. אתה תהיה משהו אחר לגמרי, אם אתה תיגע בדברים הללו. זה מה שהתכוון הקדוש ברוך הוא לבוא להגיד, והסכים איתו. אמרו לכם, לא רק השכל, אלא גם ברגש, גם כן, מי שיכול להתפגע, זה פגע, זה הכלי לעבודת השם, זה הכרת הטוב. אבותיי, האמת היא שעוד לא נכנסתי לפרשת השבוע. הייתי צריך להכריע לכם, להראות לכם מה שעשה פרעה, רק אני אומר לכם כאילו זה, לא יודע מה הייתי ללמד את זה עוד פעם. תראו, אני הכרתי להוכיח עכשיו, שמה שפרעה רצה לעשות בהוכחות, חבל, לא הספקנו, רצה להטמיע את כל העם היהודי כמו המידה שלו הגאווה. לעשות האני, האני הדומיננטי, לא כמו משה רבנו, שאין לי אני מלי כלום, אלא כבר המידה שלו המגונה, אפילו שהוא צעק, השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים, סתם כדי שאתם תבינו. השם הצדיק ואני. לא, לא, תסתכלו טוב, תסתכלו, הלו, השם הצדיק, תסתכלו ככה, זה רק נסתם במילה אחת קטנה. מה זה השם הצדיק? זה יוד, נכון? השם הצדיק. השם, יוד כן ואו כן, נכון? הצדיק, נכון? זה ה. נכון? עזבו ואני, ואני זה פה. ואני? ועמי, כן? הרשעים. כלומר, על פי הקבלה אני אומר לכם. הוא הכריז, הפריד בין זה, בין יוד קי לוו קי, הכניס את העני הזה פה באמצע לעשות הפרדה. זה מפריד.
שהוא רצה להכניס. הוא נתן פיתיון. מי ששומע אותו, יו! איזה צדיק, הודה, הבחור הודה. אבל זה לקח אותנו, שקח את כל העם היהודי, גרר אותם, בואו אליי, בואו תשתכנעו מה שאני אומר, וזה רצה לקבור אותנו פה. והקדוש ברוך הוא לא עזר לנו, והוציא אותנו, ולכן חבל לא הספקנו להגיד, מה זה והוצאתי, והבאתי, וגאלתי, ועשיתי שבטים, רק בגלל התוכנית הזאת, הזדונית שלו שרצה לעשות. שיהיה לכם שבת שלום, שנה הבאה.